שלום וברוכים השבים לשיט של חנונים על הלוח, והיום אנחנו נדבר על מה זה TEF. TEF, או בראשי תיבות Thermic Effect of Food, בתרגום חופשי לעברית האפקט הטרמי של המזון, הוא מושג שנועד לתאר את העלויות הגופניות, זאת אומרת את ההוצאה האנרגטית שהגוף שלנו משקיע על מנת לפרק את המזון שאנחנו אוכלים. אם נאכל למשל פרוסת לחם, הגוף ישקיע אנרגיה מסוימת על מנת לפרק אותה, ולכן חלק מהאנרגיה שצרכנו, שהכנסנו, תתבזבז. כתלות בסוג המזון שאנחנו אוכלים ובגודל ההכנסה הקלורית שלנו, ככה תשתנה ההוצאה מ-TEF. בדרך כלל, תזונה עשירה בחלבונים, ירקות ופחמימות מורכבות, עשויה להגביר את ההוצאה האנרגטית מ-TEF. גם כאן בדרך כלל מדובר בעשרות בודדות של קלוריות. על העיקרון הזה יושבת לדוגמה דיאטת הכרוב, דיאטה שבה אנחנו אוכלים רק כרוב. כמובן רעיון די מטומטם, קיצוני ולא יעיל לכל הדעות. בגלל שכרוב קצת קשה יותר לפירוק על ידי הגוף, העלות האנרגטית שלו מ-TEF תעלה, ואפילו היא יכולה לעלות על ההכנסה הקלורית שנכניס מאותו כרוב. אבל בואו נדבר קצת מספרים. ההוצאה האנרגטית הממוצעת מ-TEF תהיה שוות ערך ל-10% מסך הצריכה הקלורית היומית שלנו. לדוגמה, אם הצריכה הקלורית היומית שלנו היא 2500 קלוריות, ההוצאה האנרגטית מ-TEF תהיה שוות ערך בממוצע ל-250 קלוריות ביום. אז זה היה קצת על TEF בקצרה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא.